היי יוש, מה עניינים? איך הולך? טוב, אז קודם כל, כיף שחזרתם, ובמקרה אנחנו עדיין לא מכירות, אז ברוכות הבאות לעמוד של פיט מאמה פמילי, המקום לנשים עסוקות. מוזמנות לעשות לייק לסרטון, סאבסקרייב לערוץ, כדי לעזור לי להבין שאתם אוהבות את האימון השיר האלה ואתם רוצות עוד מאלה. אז האימון שיר של היום הולך לעבוד טוב טוב על כל אזור פלג גוף עליון, במיוחד על שרירי הקור, הבטן, לצלילי אחד השירים שגורמים לנו לשכוח מהכל ורק להתמסר ולהתמכר לשיר. אני מחכה לשמוע מה חשבתם. אם אתם מרגישות שזה מאתגר אתכם, תרדו לברכיים, תעשו סטופ, תעשו עצירות ותראו איך מפעם לפעם שאתם עושות האימון שיר הזה, זה הולך ומשתפר. אז אני מחכה לשמוע מה חשבתם, תרשמו לי ויאללה, שנתחיל. I just had to say, oh la, oh la la, we should get acquainted like, oh my God, I don't speak your language, but hear my mind, don't need no translation, just come right here and make your body say it, yeah. Waiting like